Динамо да втакадуазе. עוד נגיחה של אוסיבוב לקובצ'יץ', וזה שער נהדר של הרצג. 1-0 להפועל פתח תקווה, שער מתוצרת קרואטיה. קובצ'יץ' מקביע, הרצג יוצא את המגע ומצליח לנתב את הכדור הזה לפינה ולהשאיר את מאיר כהן חסר אונים. תראו את ההקפאה הזו ותראו את הנגיחה הנהדרת של הרצג. אני לא מכיר הרבה